בשעה 1:20 נקראנו למקרה של תאונת דרכים קשה בדיונות בעיר אשדוד, מרחק לא רב מתחנת מדע בעיר. הגענו למקום, במקום ראיתי תאונה שבה היו מעורבים טרקטורון ורוכב ואופנוע שטח. במקום שכב רוכב אופנוע כבן 24, היה מחוסר הכרה עם פציעות רב מערכתיות קשות. פינינו אותו תוך כדי פעולות מתקדמות ומצילות חיים לבית החולים אסותא בעיר, שהוא במצב אנוש.